7 מצוות בני נוח, אחד הם שאסור עבודה זרה. יש מיליארדים של הינדים ובודהיסטים, סינים, שמאמינים בהרבה אלים. מה יהיה איתם? כן. מה קורה? כשיהיה את הגילוי ובית מקדש ומציאות מתוקנת, הם מאליהם יבואו ויכירו בבורא העולם היחיד. אוקיי. אם מישהו שהוא מאמין בהרבה אלים בא לכאן, זה בסדר? בוודאי. את לא חושבת עליהם כאילו שהם אנשים רעים? לא, שיבואו, שירגישו פה את ה... אולי זה יעשה משהו. את האווירה המונותאיסטית כאילו? כן. מצוות בני נוח. אסור עבודה זרה, אז מה עם הבודהיסטים, ההינדו, כאילו אלה יש להם הרבה אלים? זה עבודה זרה. ומה קורה איתם? עוברים על 7 מצוות בני נוח. מה קורה איתם? מה? כאילו מה קורה? הם עוברים, אז מה? מה יעשו להם? מה יעשו להם? בשמיים או בארץ? בארץ, נתחיל. בארץ אנחנו לא שולטים עליהם, אבל אם כשעם ישראל שולטים, הם לא יכולים להשאיר את מי שעובר על 7 מצוות בני נוח. אוקיי. ומה קורה בשמיים? קבלו עונש. כמו? אני לא יודע, זה הקדוש ברוך הוא מעניש את עוברי רצונו. יעניש אותם במשהו, לא יודע. יש את מצוות בני נוח. אסור עבודה זרה. מה קורה עם בודהיסטים, אלה שהם הינדואיסטים שיש להם הרבה אלים? מה הם עשו עד עכשיו שהם יעשו? לא, מה קורה איתם? מה זאת אומרת מה קורה איתם? נגיד שהם גרים פה, מה קורה איתם? צריך לדאוג שהם לא יהיו פה. ארץ ישראל מקיאה אותם, ככה כתוב בתורה. אז אם הם פה, אז ארץ ישראל תדאג להקיא אותם בדרך שלה. אז מי מקיא אותם? איך? האדמה, קדושה של ארץ ישראל. אוקיי, נגיד האדמה לא עושה כלום. זה אומר שמותר להם להיות פה? מותר להם להיות פה? ודאי שאסור. So the question is, under the Noahide laws, it says, asur avodah zarah. What about, there's billions of Hindus, Buddhists, Chinese, they don't believe in one God. Okay. What about them? They're not doing what they're supposed to do. Okay, does something happen to them? No, they're the Sheva mitzvahs b'nei Noach. Okay. So whatever are those mitzvahs they're for their own good. And if they don't observe them, I don't think that they get punished maybe in the next world, but certainly not in this world. Okay. And it says in the Torah that we get 9 things of beauty in Yerushalayim, and the other countries get the rest. What are the 9 things? 9, I don't know. I don't remember. Okay, that's okay. מצוות בני נוח. יש אחד המצוות זה אסור עבודה זרה, אבל יש מיליארדים של הינדים ובודהיסטים. מה עושים עם זה? תראה, זה קצת ארוך, אבל אני אנסה לתמצת לך. אז האיסור היום של עבודה זרה זה לא האיסור של פעם. פעם היה כמו יצר, לרצות לאכול, לרצות לצרוך כל מיני תאוות, אוקיי? היה צורך אז לעבוד עבודה זרה. היום אנחנו לא מרגישים את הצורך הזה. בימי בית ראשון לקחו את היצר הרע הזה בעצם ושרפו אותו. העיפו אותו מהעולם הזה, ולכן היצר הרע שלהם זה לא משהו שאנחנו מרגישים אליו איזושהי תאווה וצורך. מה זה אומר? מישהו הינדי פה, בודהיסטי פה, מה עושים איתם? זה האמונה שלו. זאת אומרת... זה בסדר? זה כל איש ואמונתו יחיה. אוקיי? אם הוא רוצה להאמין בדבר כזה, בסדר גמור. אני מאמין בדת שלי, הוא מאמין בדת שלו, אבל זה לא כמו שפעם היה ממש תאווה ליצר הרע לעבודה זרה. אתה רואה את זה כמשהו רע, אבל? אני לא רואה את זה כמשהו רע, אוקיי, כעוד משהו בעולם. אוקיי. ונגיד שהוא היה מדבר עברית, אתם יכולים להיות חברים? חד משמעית. יש לי חברים מכל הדתות, מכל הסוגים, מכל הצבעים. זה כתוב שאסור עבודה זרה, אבל יש מיליארדים של אנשים, בודהיסטים, הינדואים, שהם הודים, שהם מאמינים בהרבה אליהם. לא הבנתי את השאלה. השאלה, מה דעתך? אם זה אסור עבודה זרה, מה קורה איתם?
מה השאלה? מה אתם מנסים להבין? הודי מאמין בהרבה אלים, סיני מאמין בהרבה אלים. מה קורה איתם? זאת אומרת, מה קורה איתם? אם אתה פוגש אחד כזה, אתה מדבר איתו? יש לך בעיה איתו? אני לא חושב שעליי מוטלת החובה להסביר לכולם מה המצב בעולם. כל אחד יש לו חיוב על עצמו לפתוח את העיניים ולחקור. כמו שכולם יודעים, אי ידיעת החוק זה לא סיבה לפטור מעונש. בן אדם צריך לעשות חיפוש אז הוא צריך חובה עליו לעשות, לחפש. לחפש ולחקור ולדעת ולנסות להבין איך העניינים עובדים. אין שם יהודים, אז בחיים שלו לא פגש יהודי זה לא אף רק פעם? יהודים, זה לא רק יהודים, הוא צריך לנסות להבין לבד. זה לא רק, צריך לשאול איך הכל התחיל, איך נהיה העולם, דברים פשוטים שצריך אז הוא שכל. בעצמו יכול להבין. דברים שצריך שכל, לא כמו יהודים. אברהם אבינו. כן, מה קורה איתו שהוא מת? יש משהו כתוב על זה? אין לי אנשים שמדווחים לי משם, אני לא יודע מה קורה. אוקיי, תראה לי, שנייה. תראה לי את ה... כן, רגע, שרואים. These are the 7 Noahide laws. ובתוכם זה אסור עבודה זרה, נכון? נכון. אני יכול לצלם אותה? כן, כן. אוקיי, אסור עבודה זרה. אבל יש מלא, מיליארד של הינדים, בודהיסטים, נכון. מה איתם? מה קורה? אז בתרגנו הם לשבת, ללמד אותם, להראות להם מצד אחד גם לא יכול להיות עולם בלי... פסל לא יכול לברוא עולם, העולם חייב להיות מציאות, לנברא חייב להיות בורא, ולאט לאט ללמד אותם, להגיע, להראות להם שדווקא כשיש בעל הבית לבירה, דווקא כשיש מישהו שתכנן אותו שהוא מעל כל המציאות, דווקא אתה יכול להתבטל עליו, אתה יכול להגיע ולעשות מה שהוא רוצה. ודווקא כשאנחנו נעשה עולם מתוקן, עולם טוב, שאסור לרצוח, שאסור לגנוב, שחייב להיות משפט, זה המצוות הכי אוניברסליות. זה לא מצוות כמו שעטנז, מצוות פרד או מה שאנחנו לא מבינים. ולהבין שיש בעל הבית לאווירה, שהעולם הוא לא ג'ונגל, שיש לו מטרה גם, להביא הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, שנעשה פה עולם מתוקן, עולם טוב, שהוא יכול לשכון פה, שהוא הטוב, והוא שלח את הרב. אבל נגיד בסוף הוא אומר, אני בודהיסטי, יש לי את המלא... אנחנו לא כופים, אנחנו לא... סליחה, הינדו, יש לי מלא אלים, אני רוצה ככה. דבר ראשון זה לא בכפייה. דבר שני, יש לי כמה חברים שהם שלוחים בהודו. אוקיי. אז חלק מזה שהם בהודו, הם לא מטפלים רק במטיילים, מטפלים שם בהודים. זו תופעה מאוד מאוד גדולה בעולם שאנשים רוצים יותר ויותר לקיים שלהם קצת נוח, ולא רק בהודו, גם במדינות במערב, כאילו שיש להם את הכל, באמריקה, באירופה, מלא שלוחים שעושים סדנאות ל7 מצוות בני נוח, וזה מאוד עוזר, ואופרים שאפילו בכפרים ערביים שעשו שם פעילות של 7 מצוות נוח, הטרור ירד. למה? אנחנו לא באים אליהם עם נשק, למרות שלפעמים צריך נשק, אין מה לעשות, העולם הוא לא רק נחמד, אנחנו עושים אותו עולם נחמד, אבל שם כשאנחנו מראים להם שיש אלוקים ויש בעל הבית, אז זה באמת מצליח להוריד את הרמה של הטרור, זה לא מהכוח שלנו. בעזרת השם, בסוף, כמו שהוא אמר, המטרה שלנו עוד מצווה, בסוף להביא את הגילוי שלו פה בעולם, שיהיה עולם טוב ומתוקן בגילוי של הקדוש ברוך הוא. אתה אמרת 7 מצוות בנוח, אחת מהם זה להאמין באלוהים אחד, נכון? יש מיליארדים של בני אדם שמאמינים בהרבה אלים, אז מה צריך להיות איתם? מה יקרה? לשכנע אותם, התפקיד שלנו כיהודים, להיות אור לגויים ולשכנע אותם, לא לשכנע, להראות. לאורך כל הדורות, אתה מדבר איתך 4,000, 5,000 שנה אחורה, לאורך כל הדורות, ממצב שבו עבדו אלילים, זאת אומרת, עבדו את השמש ואת הירח, אחרי זה עבדו אלילים, עבדו אלילים, אחרי זה ירדו ברמה, אז היה עבודה פגנית, זאת אומרת, עבדו עצים ואבנים, אחרי זה כבר קמה המוסלמים וקמה הנצרות, שזה כבר גם אמונה כבר באל אחד. לא, הנצרות זה לא אמונה באל אחד. לא הנצרות, המוסלמים כבר, אני מדבר על החצי של המוסלמים זה אמונה באל אחד. שהם האמינו באל אחד, ולאט לאט העולם לאורך כל אבל ההיסטוריה... יש רק מיליארד בכל העולם, אולי אתם טועים? יורד לאט, וגם הנצרות באיזשהו מובן מסוים מאמינה שיש אלוהים. הם טוענים שזה אל אחד. מאמינה 3. כן, זה כן. אבל הם טוענים שזה אל אחד, לא חשוב. זה כן, אבל נגיד אז סיני... אני אומר לך, זה תפקיד של עם ישראל הוא לשכנע את העולם. ואם לא, לאט, אתה לא שכנע אותי שיש אלוהים. שנייה, התפקיד שלי הוא לא לשכנע אותך, התפקיד שלי הוא להיות טוב, להיות אתה. ואז אתה מעצמך רואה אותי טוב, ואז אתה מבין מה אתה צריך להיות. כמו אבא, מה זה אבא? אם האבא הוא מתנהג יפה, אז הילד מתנהג יפה. ואם הם ממשיכים לעוד 1,000, 2,000, 3,000 שנה, מאמינים בהרבה אלים. עד שהקדוש ברוך הוא יביא את העולם להכרה, שיש ערך הדרכנו.
יש הכרה שהעולם אני עובד סוציאלי, אני מאלף כלבים. הוא נברא על ידי אני איש מישהו תקשורת. שהוא לא רק ברא והלך, תבין. הוא מחיה אותו כל רגע. זה משיח? אתה מדבר? לא, על הקדוש ברוך הוא, אלוהים. הוא ברא את העולם והוא מחיה אותו כל רגע. כל שנייה הוא מחיה אותו. כל המדע גם היום, הקדוש ברוך הוא נתן את הטכנולוגיה כדי לפתוח לנו את העיניים, להסתכל ולהבין. תראה איך העולם עובד, תראה איך אתה נוצרת, אתה אומר לי מסקס. עזוב, זה שבדרך המציאותית, זה בא בדרך הזאת, זה בא בדרך. אתה לוקח זרע, מסריח, נכנס לתוך בטן של אישה. מה רע בזרע? סליחה. לא, אני הוא מסריח, מתווכח. אחרי כמה דקות אם אתה שם אותו ברחוב הוא מסריח. לא מסריח. לא חשוב, הוא נו, מרכיב. אתה לא בקטע. הוא מרכיב. ומהדבר הזה יצא בן אדם כמוך, בן אדם, תראה איזה בן אדם יפה. בשרי, איך זה אלוקה, אתה רואה איך הגוף עובד, אתה מבין שאין מצב שמשהו שהוא מעבר להבנה שלנו ברא אותו. יצר את הדבר הזה, מבין? הוא ברא לנו עולם הזה יפה. מלא צבעים, מלא פרחים, מלא דגים, מלא עופות, מלא זה. יכל לברוא אותו מאוד אפור. זהו, תרשמי. שחור, לבן, תאכל לחם עם חמאה, מספיק לך, אתה לא יודע מה זה. ברא לנו עולם יפה, ליהנות, לבלות, להסתובב, ליהנות מהנופים, מהדברים, מהאווירה, מהמזג האוויר. רק אל תרצחו, רק אל תגנבו. דברים הגיוניים שאתה בעצמך, אתה אומר לעצמך, תשמע, זה הגיוני, למה שאני ארצח? אבל אתה רואה רצח בעולם, אתה רואה אונס, אתה רואה גנבות. אתה מבין? פעם, אחד משבע מצוות בני נוער, שהיו לוקחים, בגלל שלא היה להם מקררים, היו לוקחים כבש, כן? עכשיו אומרים, מה, אני אשחוט אותו בשביל ארוחה אחת, הוא יתקלקל לי. מוריד לו את הרגל, שיחיה בלי רגל איזה תקופה, עד שאני... למה? טוב, שאלתי על אלים, הרבה אלים. יפה, אז העולם הזה יפה, והוא תלוי בנו, אם אנחנו כחברה, נחיה כמו שצריך. מה ששנוא עליך, איך אמרת? אל תעשה לך. אני לא רוצה שתרצח אותי, אל תרצח גם אתה.